לילה לבן מאוד, שמיים שחורים, וגבר זר בי נע. לילה לבן מאוד, שמיים שחורים, וגבר זר בי נע. בשנת 2016 נפטרו הנשים הבאות: זין יוד, נפטרה אבי בת 30 במותה, סמך ב' בת 39 במותה, שין ג' בת 35 במותה, א' א' בת 43 במותה, מ' ל' בת 54 במותה, מ' נ' גילה לא ידוע. אישה שמתה בזנות בת 55, אני בת 51, יש לי 7 ילדים. 7 הילדים שלי, בעזרת השם, לא יגיעו אף פעם למקומות החשוכים האלה. אבל יש לי אחריות על כל אחד ואחת במדינה הזאת. מבחינת הפטריארכיה, כולנו זונות. כולנו. וזה לא משנה מי את ומה את, ברגע שאת אומרת שאת אישה, את זונה. זה נמצא בתוך התת מודע של התרבות הפטריארכלית במשך הרבה אלפי שנים. אני חושב שאנחנו כגברים חייבים לבת שלי, לבנות שלנו, לילדים שלנו, לבנים שלנו, ללמד אותם אחרת. גברים הם לא אנסים מטבעם. יש גברים שחושבים שלאנוס לו לגיטימציה מולדת, אבל זה עניין של חינוך. יש לי חלום שהכיכר הזאת תהיה מלאה באנשים שאומרים לא לצריכת מין, שאומרים די לאנוס נשים, שאומרים די לגעת בגוף שלנו, שאומרים די לקנות גוף של ילדים, של צעירות וצעירים, די לחשוב שמותר לכם הכל. זה שיש לכם כסף לא אומר שאתם יכולים לנצל את המצב הזה. בית, רושם, מתקן, אונס.